שלום וברוכים הבאים לפרק השני בסדרת הוובינרים שלנו על Machine Learning ו-Artificial Intelligence Ready, Set, Go and Beyond. אנחנו בפרק של הסט, אנחנו נדבר על Machine Learning עבור מפתחים. שמי גיא ארנסט, אני Solutions Architect עם WR, זה הסוג הפיראטי של הארכיטקטים, ואנחנו נדבר על איזה כלים אפשר להשתמש בתור מפתח שיכול לקחת בעצם כל אחד מהשירותים שלנו, ואתם רואים כאן בשקף הזה, וזה השקף היחיד, אני מבטיח, שאר הוובינריה נעשה דמויים אמיתיים, שמציג את אוסף השירותים שלנו בתחומים השונים של Artificial Intelligence, החל מ-Vision, ובהמשך פיתוח דברים שמבוססים על שפה, בין אם זה דיבור, בין אם זה שפה כתובה. ובפרקים הבאים אנחנו נדבר על נושאים יותר מתקדמים, בעיקר על SageMaker. בואו נתחיל בוויז'ן, זה אחד הדברים הקלים ביותר להבנה. אני אקפוץ על הקונסול שלנו ונפתח את Recognition. הקונסול שלנו קצת מלא בשירותים, אני מקווה שתוכלו למצוא אותם בקלות, או על ידי חיפוש או על ידי דפדוף למטה לאזור של Machine Learning, והנה Recognition שלנו. Recognition זה בעצם אוסף של שירותים, יש לנו מספר די גדול של APIs שאתם יכולים לקרוא להם מתוך האפליקציות שלכם. אני אעבור על חלק מהם כדי שנוכל לראות קצת איך משתמשים בהם, מה הם יכולים לעשות. ואני מאוד אשמח אם תעשו אותו דבר, כלומר כל דבר שאני עושה פה בדמו, אתם יכולים בקלות להיכנס לקונסול, לנסות כל אחד מהדמויים האלה ומצאו את התמונות שלכם והסרטים שלכם. ה-API הראשון הוא API שנקרא Object and Scene Detection. מה שאתם יכולים לתת פה הוא תמונה, התמונה יכולה להיות כמו תמונת הדמו הזאת, תמונה של, אתם רואים פה, יש פה סקייטבורד ויש פה איזה בחור שגולש עליו. כפי שאתם יכולים לראות, בצד ימין יש לנו פה את האוסף הלייבלים הקלאסיים שרקוגנישן מצא בתמונה הזאת. חלק מהקלאסים הללו הם קלאסים של באמת אובייקטים, כמו אותו סקייטבורד שאנחנו במרכז התמונה, או אנשים, אבל יש פה גם את המונח הזה של אותו הסין, כלומר יש פה בעצם סין של ספורט, למרות שאין פה שום אובייקט שהוא ספורט באופן ספציפי. אפשר לעשות תמונה אחרת, אז הנה יש לנו כאן תמונה של בניין, עיר, דאונטאון, אורבן, בתור סין. וכמובן, כמו שאמרתי, אני מאוד אשמח להתנסו לקראת תמונות שלכם. אני אראה לכם פה כמה תמונות שאני מאוד אוהב להשתמש בהן בשביל להראות את המגבלות ואת הקושי בעצם ב-Image Recognition ו-Image Classification. הן תמונות די מפורסמות, אתם יכולים לחפש במנוח פוסח חביב עליכם, Sheepdog or Mop, ואתם יכולים לראות כאן את הדוגמאות עד כמה באמת הכלב והסחבה יכולים לראות דומים. דוגמאות אחרות זה הצ'וואווה והמאפין שאתם יכולים לראות אותם כאן, שבאמת במבט ראשון לפעמים קשה לדעת מה זה מה. הנה הבייגלז והפאפיז, או דוגמאות אלה של מה שנראה כמו אוף מטוגן, אבל זה בעצם כלבלב. מה שאני אנסה לעשות, אני אקח כמה מתמונות האלה ואני אנסה לראות איך Recognition מתנהג איתם. אז בואו נלך את Recognition שלנו, ואני אקח את התמונה הראשונה, תמונת המופ הראשונה שלנו, מופ אחד, ונזרוק אותה לתוך המסך. אתם יכולים לראות מה זה, זה נראה באמת כמו כלב, ואכן Recognition זיהה שיש פה חיה, אולי זה כלב, אולי זה שיפ, כי באמת הפרווה או זה נראה כמו פרווה של כבשה. בואו נעשה את תמונה השנייה שלנו, קצת יותר קשה. אתם יכולים כנראה כבר לראות שזה באמת לא כלב, ואכן אנחנו Recognition זיהה שזה יכול להיות משהו שהוא באמת woven, או אולי פה פסטה, אוכל. קשה כזה לדעת באמת את התמונה הזאת. ניקח את הדוגמה השלישית, שוב מאותו אוסף של שיפטוג או מופ, ופה אתם רואים שיש כאן באמת טעות, Recognition לא זיהה שזה כלב, למרות שאתם ביניכם אחדות יכולים לזהות את האף בקצה התמונה. אז שוב, אני אשמח מאוד אם תשחקו עם הדברים האלה, תנסו בעצמכם לראות מה Recognition יכול לזהות. מדי פעם תהיה טעויות, וצריך להיות מוכנים לזה. Artificial Intelligence, Machine Learning, זה לא דבר מדויק. גם בני אדם טועים, גם מכונות טועות.
וצריך לדעת באמת להתמודד עם השגיאות הללו. הדרך הכוון הטובה ביותר להתמודד בה היא לבנות מודלים טובים יותר, לקחת את התמונה הזאת ולאמן אותה, ככה שבאמת בפעם הבאה recognition או המודל שאתם תפתחו אותו, שוב, אני אעשה לכם תזכורת שיהיה לנו בהמשך הסדרה בפרק הרביעי, אנחנו ממש נבנה מודלים של image recognition באמצעות תמונות שלכם, אתם יכולים לקחת ולתקן ולאמן את recognition או את המודל שלכם, לזהות גם את הכלבלב הזה בתור כלב ולא בתור סחבה. API השני הוא API מאוד מאוד שימושי, הוא API של ניקוי תמונות. אם יש לכם אתר תוכן שבו אתם מאפשרים לאנשים להעלות תמונות שלהם, של המשפחה, אתם לא רוצים שיעלו לשם תמונות שהן לא תואמות את האתר שלכם, את רוח האתר שלכם. אתם יכולים להניח שבוובינר מהסוג הזה אנחנו לא יכולים להראות באמת תמונות אסורות, אז יש לי פה איזושהי דוגמה שאני חושב שהיא לא תהיה רעה מדי, אז בואו אני אעשה פה URL של תמונה, תכף אתם תראו גם מה התמונה. אתם יכולים כבר לראות, ויש שאתם רואים את התמונה עצמה, אתם יכולים לראות שאנחנו זיהינו פה שיש פה עירום ב-68%, ואתם יכולים להגיד, אם באמת מישהו מעלה תמונה לאתר שלכם באתר, והתמונה הזאת תמונת עירום, אתם לא תראו אותה למשתמשים, עד שלא תראו אותה באמת לבן אדם שיחליט האם זה עירום, אז הנה התמונה. אכן יש פה עירום, אני מקווה שזה לא עירום יותר מדי פוגע, אומנות זה תמיד דבר טוב. הרעיון שוב, יש לכם אתר, אתם מנהלים אותו, מעלים ומאפשרים לאנשים להעלות תמונות אליו. לפני שאתם מפרסמים את התמונות האלה, תבדקו איזה תמונות מעלים לכם, האם יש שם אלימות, האם יש שם עירום, דברים כאלה, ותוכלו לחסום חלק גדול מהבעיות שצפויות בסוג הזה של תוכן. ה-API השלישי שהייתי רוצה להדגים לכם אותו, הוא באמת אחד מהשימושים ביותר של recognition, זה הנושא של ניתוח פנים. אז הנה תמונה של בחורה, אתם יכולים לראות שאנחנו מזהים שאכן היא אישה, זהו appears to be female, ב-100% אפילו, כמובן, הזיהוי של איפה הפנים. הסיבה שאני אומר שזה אחד מאותם API יותר שימושיים, כי בעצם לכל עסק, הלקוחות שלו הם בני אדם, לכל עסק יש צורך בלהבין מי הלקוחות שלו, האם הם גברים, האם הם נשים, מה הטווח הגילאים שלהם, האם הם שמחים, האם הם מחייכים, האם הם כועסים, האם הם מבולבלים. כל הסוג הזה של אותה אנליזה על פנים, זה דבר שהוא באמת שימושי לכמעט כל ביזנס שאני מכיר, בין אם זה ביזנס אונלייני, או כמובן גם ביזנס שהוא בעולם הפיזי, כלומר יש לכם מצלמה ואתם מזהים שם פרצופים, שולחים אותם לניתוח ותוכלים לדעת מי הלקוחות שעוברים ליד החנות שלכם, בתוך החנות שלכם, מה הם אוהבים לראות, מה הם נהנים לראות וכן הלאה. בואו ניקח תמונה נוספת ו... זו תמונה קצת יותר מורכבת, תמונה בודדת. אתם יכולים לראות שזאת נבחרת הכדורגל של ספרד, ואתם יכולים לראות שכן, יש פה אוסף יחסית גדול של פרצופים, שואלים אותי הרבה מה גודל הפרצוף המינימלי וכן הלאה, אז התשובה הפשוטה ביותר היא פשוט תנסו, קחו את התמונות שלכם, תראו כמה מהר אנחנו מזהים את התמונות, מזהים שהם גברים, טווח הגילאים, מחייכים או לא, תלוי אם זה לפני או אחרי המשחק, זה בהחלט אחד מהדברים השימושיים ביותר כאשר מפתחים רוצים לחשוב ולשלב מערכות של זיהוי תמונה ולתוך מערכות אחרות. בואו נסתכל על ה-API הנוסף, זה ה-API של זיהוי מפורסמים, יש לנו כמה עשרות אלפי, מאות אלפי מפורסמים במאגר שלנו, בואו ניקח את התמונה הקודמת. את ג'ף בזוס, אם אתם לא מכירים, אז עכשיו אתם יודעים, זהו הפאונדר וה-CEO של אמזון. אבל בואו ניקח את התמונה הקודמת, נבחרת את הכדורגל של ספרד, ואתם יכולים לראות שבאמת זיהינו פה חלק גדול מהשחקנים. אחד מהשחקנים לא זוהה, בואו נכון שאנחנו צריכים לאמן עליו, אולי שחקן חדש, אבל את קסיאס, את אינייסטה ושאר... חבר'ה ספרדים אנחנו מזהים בסבירות יחסית גבוהה, 100% את חלקם, 75 חלק אחרים, שוב, תראו שזו תמונה יחסית מרחוק, יחסית פרצופים קטנים ועדיין רמת הזיהוי, זה רמת זיהוי מאוד מעניינת. האופציה שלכם לקחת ולהגדיר מי המפורסמים שלכם, אם זה לא שחקני כדורגל או הפוליטיקאים, אתם יכולים פשוט לייצר מערך של, מה שנקרא קולקשן,
של הפרצופים שלכם. זה יכול להיות האנשי המשפחה שלכם, זה יכול להיות אנשי הארגון שלכם, אם אתם רוצים לאפשר רק לאנשי הארגון להיכנס לחדרים מסוימים, או לחברי קבוצה להיכנס לחדרים מסווגים, כל הדברים הללו אפשר להוסיף את ממד הפנים בצורה יחסית קלה, על ידי האופציה של השוואת הפנים. מה שאתם רואים כאן בדמו הזה, בקונסול, הפנים הם של שתי תמונות שאני נותן אותם ביחד, כלומר את התמונה הימנית, את התמונה השמאלית, ואני מזהה מי הבן אדם בכל אחד מהתמונות. אבל כמובן שאפשר לעשות את זה גם ברמה של יצירת קולקשן, כמו למשל כל ה-VIPs של הלקוחות שלכם, וכאשר הם כנסו לחנות, המצלמה שאתה תיארנו קודם לכן תזהה את הפרצוף, תשלח את זה לזיהוי, ואז המערכת תוכל ללחוש באוזנה של נציג המחירות שלכם, מי הבן אדם, מה הוא קנה בפעם האחרונה, ודוגמאות דומות של רגעי קסם שאתם יכולים להוסיף, להראות עד כמה הלקוחות שלכם באמת הם חשובים לכם, ואתם נותנים להם את היחס האישי שהם מצפים לקבל שהם באים אליכם. אז זה באמת הדוגמה השלישית, הדוגמה הנוספת של זיהוי פנים. אז דיברנו על זיהוי פנים כללי, זה אותו face analysis שמזהה שיש פנים, גיל, מין וכן הלאה, מצב רוח. האופציה השנייה, הנושא של מפורסמים, שמגיעים ממאגר שאנחנו מנהלים אותו, והאופציה השלישית היא האופציה של מאגר הקולקשן של הפרצופים שלכם. אנשי משפחה, אנשי ארגון, מפורסמים, כל מי שאתם רוצים לעקוב אחריהם באופן מדויק. ה-API האחרון ב-Recognition, Recognition Video, אנחנו תכף נדבר תכף, Recognition Images, תכף נדבר על Recognition Video, זה הנושא של מציאת טקסט בתוך התמונות. שימו לב שזה לא OCR, זה לא מערכת שנועדה לקרוא מסמכים, בשביל יש מעט מערכות אחרות, יש הרבה מאוד OCR בשוק שאפשר למצוא אותו, גם במרקטפלייס שלנו, אבל הבעיה היותר קשה שאתה ניסינו לפתור באמצעות הטקסט אין אימג' זה אפשרות למצוא טקסט, אתם יכולים לראות שיש פה גם טקסט שהוא בכתב יד, טקסט שהוא במוטה, ועדיין המערכת מזהה אותו בצורה טובה, כמובן אחד הדברים השימושים ביותר בתחום הזה של זיהוי טקסט בתוך תמונה זה זיהוי לוחיות הרכב שעובד בצורה יחסית מדויקת. כלומר, אתם יכולים לשים את אותה מצלמה, תעבור ותקרא איזה יכולים להתקרב את הגראז' שלכם, ואם זה הרכב שלכם, מספר שלכם, הגראז' יכול להיפתח אוטומטית. את כל הדברים האלה אתם יכולים לפתח יחסית בקלות על ידי קריאה ל-API של Recognition. אני אקפוץ שנייה להראות לכם את אותו API שתיארתי. כל הענן בסופו של דבר של אמזון הוא אוסף של API הזה. ואתם יכולים לקרוא ל-API זה אלה או באמצעות הקונסול, כמו שאנחנו ניסינו קודם, אותם דוגמאות, אבל רוב הזמן הגישה היא באמצעות קריאה ישירה ל-API. ה-API זה עטוף בכמה וכמה SDKs, הדוגמה שלקחתי פה זה SDKs של JavaScript, יש לנו נוספים בג'אווה, ב-C#, בפייתון, PHP או כל שפה שאתם יכולים לחשוב עליה, אפילו C++. והדרך שבה אתם עושים את הקריאה הזאת, שוב אני אעשה את זה יחסית קצר, אתם יכולים למצוא את כל הדברים האלה בדוקומנטציה שלנו, אתם יוצרים אובייקט של AWS Recognition, אתם מגדירים איזה גנבול יסדיק קצת API אתם רוצים לעבוד, בדרך כלל זה דיפולט של האחרונה, ואז הנה רשימת המתודים שאתם יכולים לקרוא להם. אם אתם רוצים להוסיף תמונות לקולקשן שלכם, אתם יכולים לייצר קולקשן, זה אותו קולקשן של אנשי משפחה, אנשי הארגון, ואחר כך להוסיף אליו תמונות. פה אתם יכולים לראות רשימה יחסית ארוכה של קריאות API שאתם יכולים לבצע אותם, אבל שוב, כל אחת ואחת מהם היא בעצם מה שאנחנו עשינו לפני כמה דקות באמצעות הקונסול. ואתם יכולים לראות את ה-request שאנחנו נותנים, למשל, כדי לעשות את הטקסט אין אימג' וזה הריספונס שנקבל, הכל בפורמט JSON, שיחסית נוח גם להשתמש כדי לקרוא אותו, וגם לנצח אותו ולהציג אותו בסופו של דבר בתוך האפליקציה, או לשלב אותו בתוך המערכת שאותה אתם מפתחים. אז עד עכשיו הסתכלנו על Recognition שמטפל בתמונות. יש אופציה נוספת שמדברת על ניתוח של וידאו.
אתם יכולים לראות כאן כדוגמה את הווידאו דמו שמופיע בקונסול, שכמובן משתמש בצ'ף פזוס וברנר ורוגלס, שהוא ה-CTO של אמזון, שבמקרה היה בשבועות האחרונים בישראל בסאמט שלנו, ואני מקווה שהם זכיתם לראות אותו. אבל גם מה שאני רוצה שתעשו, גם תשתמשו בווידאום שלכם. אז הבאתי לכאן את איזשהו וידאו שאני צילמתי בעצמי לפני כמה שבועות. אני גר בסיאטל, ואמזון היא אחת החברות הגדולות ביותר בסיאטל, ולאחרונה פתחנו שם את מה שנקרא ספירס, שזה שתי בועות ענקיות שבתוכם יש הרבה מאוד עצים. אם אתם רוצים לראות איך זה נראה, זה נראה ככה. אז הנה צילמתי פה כמה שניות משם. יש פה אזורי עבודה מאוד נחמדים, שאנשים הולכים לשבת, הכל פה ירוק, אתם לא שומעים פה את הפכפוך ברקע, אבל זה ממש נשמע, יש פה מפלים מרגיעים שיאפשרו לכם להיכנס לזון ולפתח. אז העליתי את אותו סרט שצילמתי לתוך recognition, ופה אני יכול לראות שמצאתי פה כל מיני אובייקטים, אני מסתכל על אובייקט העץ, אז אתם יכולים לראות שהעץ נמצא בשניות הללו, נתחיל לראות אותו מכאן, ואם תשימו לב על העץ פה במרכז, תראו שבנקודת בדיוק הוא מופיע, אני אמשיך את הסרט, ותראו שברגע שהקטע הכתום נעלם, זה בעצם הקטע שבו העץ נעלם מהתמונה. כלומר, בעצם מה ש-Recognition Video מאפשר לכם לעשות, זה לזהות האובייקטים בתוך התמונה, וגם לעקוב אחריהם, בין אם זה שוב אותם עצים שהדגמתי כאן, או אנשים שהולכים, אתם יכולים לראות כאן שיש לנו כאן דוגמאות של אנשים שזו, סלבריטיז, מצטער, באתי לשם בדיוק ברגע שג'ף בזוס לא היה, פעם באה אני אנסה להעלות גם את הסרט איתו, אבל כל האובייקטים הללו שנמצאו שם, כמו שאפשר לעשות את אותו דבר שעשינו לגבי תמונות, לגבי נושא של מודרציה, הורדת תמונות אלימות, תמונות אירוטיות ודברים מהסוג הזה. אז זהו, זו הייתה ריצה קצרה על recognition, בואו נשניה נחזור לשקף שהתחלנו איתו. אז חיסינו כאן חלק קטן מהיכולת לטפל בתמונות או vision. Amazon Recognition, Amazon Recognition Video, יש לנו גם שירות חדש שנקרא Amazon Kinesis Video Stream, שמאפשר לכם בעצם לתפוס וידאו ממצלמות שונות ולהעלות אותו לעיבוד בענן, וזה בעצם יכול להיות האינפוט למערכת של Amazon Recognition Video. אבל בואו ננסה להסתכל על דוגמאות דומות, יש פה דוגמאות אוספות בנושא של שפה, אז אתם רואים כאן שיש לנו אוסף יחסית גדול, נתחיל עם פולי, פולי זה בעצם יכולת לעשות text to speech, בוא נדגים את זה לרגע, נחזור לקונסול שלנו, נחפש את פולי, זה הנה פולי שלנו. בדמות עצמו יש לנו פה כמה וכמה דברים שאנחנו יכולים להשתמש בהם. הדרך הקלה ביותר פשוט לכתוב באזור של ה-plain text טקסט מסוים, כמו הטקסט הדיפולטי שמופיע כאן, אני לוחץ על הכפתור של ההאזנה. נשים רק לדוק שיש פה אודיו ו... Hi, my name is Joanna. I will read any text you type here. זה נשמע יחסית קל ופשוט, באמת יש לכם הרבה מאוד טקסטים כמו בלוג פוסט, או הודעות שאתם רוצים שהאזרחים שלכם ישמעו אותם, בין אם הם עיוורים, או בין אם הם רצים, או בין אם נוהגים, והם לא באמת יכולים להסתכל על המסך ולקרוא, בין אם זה טקסט קצר או טקסט ארוך. השירות תומך בהרבה מאוד קולות, אתם יכולים לראות שאני יכול בכל שפה להחליף לקול אחר, זאת קנדרה, שהיא קול יותר של שדרנית טלוויזיה. Hi, my name is Kendra. I will read any text you type here. זה תומר כמו בשפות שונות, יש לנו 25 שפות שונות שהן נתמחות פה, יש פה הרבה גרסאות של אנגלית, אבל שימו לב שמת האנגלית זאת אנגלית אחרת, בואו נקשיב שנייה לאנגלית הבריטית. Hi, my name is Emma. I will read any text you type here. קצת יותר בריטי, יש לנו כמה גברים. Hi, my name is Brian. I will read any text you type here. אז זה האנגלית, אבל כמו שאמרנו, יש בו שפות אחרות, יש לנו פה גרמנית, אפילו איסלנדית, איטלקית, קוריאנית, נורווגית, בואו נבדוק את את היפנית שלכם. קונניצ'ווה, מיזוקי דס. יומיטאי טקסטו, קוקו ני נוולוק שתה קדסאי. קונניצ'ווה.
אז יש פה באמת תמיכה בהרבה מאוד שפות שמאפשרות לכם לקחת את הטקסט שלכם ולהקריא אותו לקהל מאוד רחב. אין עברית, כך זמן עד שאנחנו באמת נתמוך בשפה העברית, יש פה יחסית קטן, אבל שפות יותר פופולריות כמו רוסית. Привет, меня зовут Татьяна. Я прочитаю любой текст, который вы введете здесь. זמינות ועובדות טוב. בוא נחשוב שנייה לאנגלית, אני רוצה לראות לכם בעוד כמה דוגמאות יותר מתקדמות של שימוש, כי באמת זה לא תמיד מספיק לבוא ולקחת את הטקסט ולשפוך אותו על המסך. לפעמים אנחנו רוצים להכניס כל מיני ניואנסים, אז יש לי פה דוגמה נחמדה שהיא דוגמה של אם מישהו מכיר את המבטא הבוסטוני, אז הוא יזהה את הדרך שבה הם מדברים. אני עכשיו עובר פה לדבר שנקרא SSML, שבו זה בעצם מרקאפ לנגוויג' שמתאים לספיץ', ואני יכול בעצם לשלוט פה אפילו ברמה של איך מבטאים את המילה car, שאתם יכולים לראות כאן, זה אותו car, ובוא נשמע את זה. If your car's blink is all broken, it may be the blink of relay. Fortunately, this car fix is easy to do. Fortunately, the car מאוד מאוד בוסטוני, באמת אתם יכולים לתת את הקרקטר שאותו אתם רוצים להשמיע וליצור פה באמת שליטה מלאה לדרך שבה אתם מבטאים שמות של אנשים, איך שאתם מבטאים שמות של מקומות, שמות של מוצרים וכן הלאה. זה באמצעות, כמו שתיארתי, הנושא של ה-SSML. דרך נוספת היא להשתמש בדבר שנקרא לקסיקון, ואני אתגל לכם את זה כאן, רק לרגע. אז היי, my name is guy, בוא נשמע איך זה נשמע. היי, my name is guy. אז אני רוצה שכולם יחשבו שאני המשין לרנינג גאי, ML גאי, איך אני עושה את זה? אני רוצה שכל פעם שתראו את השם גאי, תשמעו בעצם ML גאי. אז אני לוקח את הלקסיקון שלנו, יש פה את הלקסיקון שכבר העליתי אותו, זה קובץ XML בפורמט יחסית פשוט, אתם יכולים למצוא אותו בדוקומנטציות שלנו, אבל אני אפעיל אותו, עכשיו אנחנו רוצים אותו טקסט בדיוק שמופיע על המסך, רק מופעל עם הלקסיקון, ואני מקווה... היי, my name is ML guy. ועכשיו ג'ואנה יודעת שאני ML guy, ואני מקווה שגם אתם יודעים. אז יש לנו בעצם פה באמת יכולת שליטה יחסית חזקה על הדרך שבה יבטאו את השמות שלכם, שמות המוצרים שלכם, אמרנו על השפות, על האנשים, שכר, נקבה וקולות שונים בכל אחד מהשפות הללו, כדי שבאמת הקול שאתם נותנים יהווה את הזהות שלכם שמה אתם רוצים לשדר ללקוחות שלכם. כלומר, אלקסה, שאתם מכירים, אני מקווה מהוובינרים האחרים שלנו, יש לה את הקול שלה, הוא לא מופיע אחד מהקולות הללו, אבל יש פה הרבה מאוד קולות אחרים שאתם יכולים לבחור כדי שזה יהיה הקול שלכם. בואו נחזור לשקף שלנו, אז חיסינו כאן את פולי. שירות הנוסף שכדאי להסתכל עליו הוא לקס. לקס זה באמת היכולת לעשות צ'טבוט. אנחנו נקדיש את הפרק הבא בוובינרים שלנו, בועז ידגים לכם בצורה מעמיקה איך בונים צ'טבוט, אז אני לא אקדיש את זה יותר מדי זמן, אני רק אדגים לכם די במהירות איך זה נראה כאשר אתם מפתחים את אותו צ'טבוט. יש לי פה רשימה של צ'טבוטים שכבר פותחו, אני אדגים אחד מהם. אז בחרתי את הצ'טבוט שנקרא Over the Flowers. הוא מגיע עם אינטנטים, אינטנט אחד הוא אינטנט של Help Me, האינטנט העיקרי זה האינטנט של Order Flowers, ואני אנסה אותו כאן לרקע. אני בצד ימין יש לי פה את הטסטר, שאני מאפשר לי בעצם לדבר או לכתוב, אני כל דבר שאני אעשה את זה בדיבור, אפשר לעשות את זה גם בכתיבה, ואני אנסה אותו. I want to order some flowers. What type of flowers would you like to order? אז איך לקס ידע שאני בעצם רוצה לקנות פרחים? הדרך הזאת נעשתה על זה שפשוט נתתי לכאן אוסף של דוגמאות, דוגמאות שבה אנשים פונים אל השירות שלי. כמובן שיש פה שתי דוגמאות בלבד, כי זה שירות יחסית קטן ולא השקענו בזה מאמץ, אבל מה שאתם צריכים לחשוב עליו זה בעצם כאשר מישהו מתקשר אליכם, הוא פונה אליכם, מה בעצם הוא יכול להגיד. אז לא צריך לתת את כל הדרכים שבהם אנשים מדברים, כמו ששמתם לב, אני אמרתי שאני רוצה, I want, וזה תרגם את זה ל-I would like, כי זה באמת דומה, אז לא צריך לתת את שניהם, זה חלק ממודל השפה שכבר הוא טבוע בתוך אלקסה, בתוך לקס, שזה בעצם המנוע הדיבור שאלקס משתמש בו.
אז אני, איזה פחים אני רוצה? אז אני רוצה למשל chickens. We do not have good. Would you like a different type of flower? Our most popular flowers are roses. כן, לחץ כנראה לא בזמן הנכון, הוא שומע את המילה שאמרתי לפני. אז בעיקרון אני יכול גם לאכוף את הקטלוג שלי, למשל אם אין לי chickens או goods או כל מיני מילים אחרות, אני יכול בעצם למנוע ולהגיד למשתמש, אני מצטער, מה שאני מציע לך זה פרחים האלה, והפרח הכי נפוץ הוא roses. את זה אתם לא רואים כאן, זה נמצא מאחורי למדת פונקציית למדה, אתם רואים את הקאנט שאני מצביע אליה. שוב, בוובינר הקרוב אתם תראו יותר פרטים על איך בונים את הלמדה הזאת, איך מחברים אותה, איך משתמשים בה, אבל מה שהיא עשתה פה היא באמת מאפשרת לי לכוון לפרחים שאותם אני רוצה. אז בואו ניקח את הפרחים הנכונים. Roses. What day do you want the roses to be picked up? אוקיי, אז עכשיו אנחנו יודעים שאנחנו רוצים roses. אתם יכולים לראות פה למטה את ה... הסלוטים מתמלאים אחד אחרי השני. אני כבר יודע שאני נמצא באינטנט שנקרא קניית פרחים, אני כבר יודע איזה פרחים אני רוצה, ואתם רואים שהדלב הבא שאני רוצה לקבל בעצם זה מתי, זה הפיק-אפ דייז. אתם רואים אותם גם פה בסלוטים השונים שאותם הגדרתי, ואתם שוב תגדירו את זה כאשר תתנו את הצ'טבוט בעצמכם בשבוע הבא. אז עכשיו אני יכול להגיד מתי אני רוצה את זה. Next Tuesday. Deliver the roses at what time on March 27th, 2018? אז אתם יכולים לראות שהוא מנתח לבד את השפה, את היומן, אני יכול להבין שאם אני אומר יום שלישי הבא, אז יום שלישי הבא זה התאריך הזה, כי אתם יכולים לראות, הקלטנו את זה מראש, אז יום שלישי הבא הוא באמת ה-27 למרץ. ועכשיו אני יכול להגיד באיזה שעה אני רוצה את זה, אני רוצה את זה ב-6 PM. Our business hours are from 10 a.m. to 5 p.m. Can you specify a time during this range? אז אוקיי, 6 בערב זה מאוחר מדי, אנחנו עובדים רק עד 5. שוב, את האכיפה הזאת של שעות העבודה אני עשיתי באמצעות את הלמדה פונקשן שראיתם קודם לכן, אז אני יכול עכשיו לחזור ולשים את זה בזמן שעה יותר סבירה. 4:25 PM. Okay, your roses will be ready for pickup by 16:20 on March 27th, 2018 and will cost $25. Does this sound okay? Yes. Thanks. Your order for roses has been placed and will be ready for pickup by 16:20 on March 27th, 2018. אני מקווה שזה מספיק מגרה להגיד איך עושים את זה. זה נראה נחמד, זה נראה דרך מאוד טובה באמת לעשות קניות, יותר אנשים יוכלו לקנות יותר, וזה יחסית קל לבנות את זה. אם אתם רואים, יש פה הרבה מאוד מהדברים כמו הסלוטים האלה של התאריך והשעה, הם בילטין, כלומר יש פה באמת הרבה מאוד תמיכה כדי לייצר צ'טבוטים ביחסית בזמן קצר ויחסית בקלות. אז שוב, אני אשמח אם תצטרפו לבועז בוובינר הבא ולראות איך לבנות את זה. אבל בואו נחזור לדוגמאות הנוספות שלנו. כיסינו את פוליג, דיברנו קצת על אקס. בואו נדבר על קומפריהנד. קומפריהנד זה בעצם המערכת שבאמצעותה אותה אפשר לנתח טקסטים. טקסטים זה יכול להיות מסמכים, מאמרים, news articles, דברים מהסוג הזה. אז בואו נצא הדגמה מהירה של זה. הנה קומפריהנד. כשאתם מגיעים לקומפריהנד, יש פה את הטקסט הזה שהוא הטקסט הדפולטי, אתם יכולים לראות, amazon.com is located in Seattle, ופה בצד ימין אתם יכולים לראות את הניתוחים שרצים על הטקסט הזה. אז הטקסט הראשון, הניתוח הראשון הוא ניתוח שנקרא entity extraction, שמנסה לזהות entities. entities הם אנשים, מקומות, ארגונים, ואפשר לראות שאמזון זה ארגון, Seattle זה location, החמישי ביולי זה תאריך, אנשים וכן הלאה. אז יש פה אוסף יחסית גדול של entities, מאוד מאוד שימושי, אם אתם רוצים באמת לזהות מהדברים, על מה מדברים, איפה מדברים, זה באמת תגיעות מאוד נוחות לכל מיני אלגוריתמים נוספים שתעשו בהמשך. אנחנו גם מזהים את מה שנקרא key phrases, מה הדברים החשובים יותר בטקסט שכתה להתייחס אליהם. טקסט קצר אז לא רואים את זה, אבל ברגע שאתם תשימו שם טקסט יותר ארוך, אתם תראו את זה. זיהוי השפה, באיזה שפה הטקסט הזה.
וכמובן, אחד הדברים הפופולריים והנפוצים שאנחנו מבקשים איתנו, זה נושא של הסנטימנטה. האם זה חיובי, האם זה שלילי? בוא ניקח דוגמה. עשיתי חיפוש אחר וונדר וומן, אז הנה וונדר וומן שלנו גל גדות, ואני אקח פה בצד ימין, יש לנו כאן אוסף של תיאורים, ניקח את התיאור הראשון ונריץ עליו אותו בקומפריהנד. אז פייסט ואנלייז. אז בואו נראה מה קיבלנו. קיבלנו כאן שיש לנו את וונדר וומן זה פרסון, אוקיי, קצת מבלבל, לא בכך זה פרסון, פיקשנל פרסון, גל גדות היא אכן פרסון, דיאנה זה פרסון וכן הלאה. הקי פרייזס שאתם רואים כאן הם דברים באמת המשמעותיים. פרינסס, שימו לב שאמזון בהקשר הזה לא זוהתה בתור חברת אמזון, אלא באמת זה ברור שזה לא החברה על סמך הטקסט, למרות שהמילה היא אותה מילה, וזה באמת יכול להיות NLP יחסית מתקדמת, והסנטימנט כאן הם ניטרל, אין פה באמת אף אחד לא אומר שום דבר טוב על גלגדות, ואותי זה מעצבן, אז פה נמצא מישהו שכן מדבר על גלגדות בצורה חיובית. עד שכבר יש לנו כוכבת קולנוע, אז הנה, יש פה critic reviews, ננסה אותם, נריץ את זה. אוקיי, פה זה קצת יותר טוב, הסנטימנט הוא הרוב עדיין ניוטרלי, אבל יש פה עדיין 18% פוזיטיב, born to the, play the role, הגדות proves that women can be fierce and loyal. בקיצור, באמת קצת יותר חיובי. אתם יכולים לראות שפה באמת אפילו המילה גדות ובלי השם המלא גל גדות, עדיין אנחנו זיהינו את זה כבן אדם. כלומר, בעצם יש פה יכולת מאוד מתקדמת עם כמעט ללא מאמץ. קחו את הטקסטים שלכם, reviews באתר, מאמרי חדשות ודברים כאלה, תקראו ל-API בצורה מאוד דומה להכשיר אתכם לקריאה ל-API באמצעות recognition, ותוכלו להתחיל להוציא entities, key phrases, sentiment וכן הלאה מעל המסמכים שלכם. יש פה עוד API שמדבר על topic modeling, שבו הם תוכלו לקחת קורפוס של הרבה מאוד מסמכים ולנתח אותם ולהבין מה הנושאים העיקריים במסמכים האלה, כולל ניתוח של טרנדים, עולה, יורד במהלך הזמן. זה קצת יותר מורכב להדגים את זה באמצעות ה-API ובאמצעות הקונסול כאן, אבל בהחלט אם יש לך קורפוסים גדולים של דאטה, עכשיו יש לכם יכולת מאוד נוחה ומאוד סקלבילית לעשות NLP. בלי להיות דאטה סיינטיסט, כלומר אפשר להמשיך להיות מפתח ועדיין לעשות דברים מאוד מאוד מתקדמים. המוצר, השירות האחרון שאני רוצה להדגים אותו כאן, כמובן אני מאוד מקווה שיהיה לכם את הסבלנות ואת הכיף להיכנס לקונסול ולהריץ את זה בעצמכם, הוא Amazon Translate, יכולת תרגום שאותה, אתם רואים שזה נמצא עדיין בפריוויו, אבל אתם יכולים להירשם לפריוויו, אני כבר רשום לפריוויו, וניסיתי פה את אחד מה... נתקן את זה למה שרציתי להדגים. את אחד מהמשפטים הקלאסיים בתחום של תרגום ממוכן, שתמיד מהווים כבדיחה, כי המשפט האנגלי שאותו בדרך כלל משתמשים זה The spirit is willing but the flesh is weak, כלומר אנחנו רוצים אבל קשה לנו, הגוף שלנו לא יכול. אם אתם תרגמים את זה, או תרגמת את זה בעבר לפני כמה שנים לרוסית, ואז הייתם תרגמים את זה חזרה מרוסית לאנגלית, הייתם מקבלים תרגום משעשע שנשמע כמו הוודקה הייתה חזקה אבל הבשר היה רקוב, the vodka was strong but the meat was rotten, וזה לא מה שאנחנו בעצם רוצים. אז לקחתי אותו משפט וניסיתי אותו כאן, התרגום פה, תרגמתי אותו לערבית, אתם יכולים לראות ששוב דוברי ערבית ביניכם יכולים לזהות את הרוח ערבייה וכן הלאה, ואפשר להפוך את זה ולראות מה קורה אם הייתי מתרגם את התרגום חזרה לאנגלית, וכפי שאתם יכולים לראות, הדבר היחיד שהתפשל, כבר זה לא וודקה וזה לא ערק, וזה לא strong אלא באמת willing, רק הפלש והמיט התחלפו, כלומר זה הרבה יותר מתקדם ממה שהיה בעבר, אפשר כבר להבין על מה מדובר, זה עדיין לא מושלם, עדיין יש מקום לבני אדם שיעשו תרגומים יותר מוצלחים, אבל זה בהחלט, אני חושב שדרך מאוד מאוד נוחה לקחת ולהריץ תרגום שנראה
תרגום מאוד מאוד סקלבילי, שוב, אחד הדברים שאני מאוד אוהב ב-API הזה הללו, שאתם יכולים לעשות את התרגום הזה אפילו בזמן אמיתי, אם יש לכם צ'אט למשל, ואחת הדוגמאות שהשתמשנו בהם לאחרונה זה עם טוויץ', טוויץ' זה אחד מהחברות של אמזון, שיש להם צ'אט מאוד פופולרי, ואתם יכולים לקבל שם צ'אטים ברוסית, ובאותו זמן לראות את זה בעצם באנגלית, וכן הלאה, וכל זה בזמן אמיתי, בתרגום מאוד מאוד דומה לתרגום של אנשים, שוב, לא מושלם, אבל בהחלט אפשר להבין וליהנות מהשידור, גם אם אתם לא דוברים את השפה. אז זהו, זו הייתה ריצה, ריצה יחסית מהירה, אני מקווה שכיסיתי את החלק העיקרי של השירותים שאפשר לגשת אליהם באמצעות API. אני חושב שזה במחלט אחד הדרכים הקלות ביותר והנוחות ביותר להתחיל לשלב את היכולות ה-AI המתקדמות, המשירנינג המתקדמות שזמינות היום, הרבה באמצעות כמובן Deep Learning שעליו מדבר יותר בהמשך, אבל מבחינתכם זה פשוט API. ה-API הזה הוא API שאתם יכולים לשלב אותו, כמו שתיארתי קודם לכן, בשפות שונות. אם אתם מפתחים בג'אבה, אפשר להשתמש בג'אבה SDK, C-Sharp, Python, או כל שפה שבה אתם משתמשים. JavaScript מאוד פופולרי, אפשר ממש מעמוד הווב שלכם לעשות תרגום של המסמכים לשפות השונות. זה בהחלט דרך נוחה ופשוטה להשתמש ב-AI במערכות שלכם. אני אשמח לשמוע שאלות, אנחנו נפתח את המיקרופון לשאלות שלכם, אני אנסה לענות ובאמת לתת לכם יותר מידע, אבל הדרך הטובה ביותר ללמוד היא פשוט לנסות. כנסו לקונסול, שחקו עם השירותים, תראו מה עובד, אני אבטח לכם, זה לא יהיה מושלם, תמיד תמצאו דברים משעשעים, כמו אותם דוגמאות שדיברנו עליהם כאן, על לגבי המאפינים והצ'וואבה, אבל עדיין זה דבר שהוא זמין ואפשר להשתמש בו לבנות מערכות ברמה באמת באמת גבוהה אחרי מערכות ביטחוניות שמזהות את הפנים וצ'טבוטים שיכולים לעזור לכם גם לענות אוטומטית לשיחות של לקוחות שלכם או אפילו אפשר לכם למכור פרחים כמו שהדגמתי לכם. אז באמת תודה רבה על ההקשבה ובואו נפנה לשאלות.